צהריים טובים. אנו נדגים לכם כיצד עובד מכלול SCPM להפקדת צ'קים דרך עמדת מכשיר של NCR. כמובן שמנו את כרטיס האשראי והקשנו את הקוד. המסך מראה לנו שורה של תפריטים, אנו נקיש על הפקדת צ'קים, גילוי נאות, בחירת החשבון, וניתן לשים את קבוצת הצ'קים. יש כאן כארבעה צ'קים במספר, זה לא משנה איך אנחנו נשים אותם, מאחורה, מקדימה, זה לא משנה איך, המערכת מותאמת לקבל את כולם ולקרוא אותם. מיד יוצג לנו במסך הצ'ק הראשון. כמובן שמערכת מאבדת את הצ'קים בכך שהיא מצלמת את הפרונט של הצ'ק והבק של הצ'ק, כדי שנזהה גם את החתימה שלנו שחתמנו קודם לכן. אנו מחויבים להקיש את הסכום המדויק ולהקיש אישור. זה היה הצ'ק הראשון. הנה החתימה שלנו. הוא עובר לצ'ק השני. אותו דבר, אותו הנוהל, סכום ואישור. יש לציין שמלכתחילה מתוך ארבעת הצ'קים 3 בכוונה כתבנו שיהיו קריאים, ואחד עשינו אותו שהוא יהיה לא קריא, כדי לראות אם המערכת תזהה אותו. הנה הצ'ק השלישי, ועכשיו הוא אמור להוציא לנו פלט שמסכם את כל ארבעת הצ'קים. הנה בבקשה, 3 צ'קים שהופקדו ואחד שאינו קריא. כמובן שהוא גם מוציא לנו דף פלט עם הציור של הצ'ק והסכום שלו, שיהיה לנו לאסמכתה. תודה ויום טוב.